קודם כל ברוכים הבאים. סתם כמה, לא יודע, עדכונים אדמיניסטרטיביים. אז כל חודש אני אומר, אולי פעם הבאה כבר יהיה לנו אתר נורמלי. זה מתקדם, יש לנו עכשיו כבר מודול של אבנטים, ומי שלא רוצה לקבל מיילים, מי שרוצה לרדת מהליסט, יש עכשיו, אפשר לקבל RSS פידס של הפגישות. יש שם כזה, באתר דרופל יש כזה מודול של אבנטס, ואפשר לקבל אותו בפיד. אז כל מי שלא רוצה לקבל את כל הרשימת תפוצה, יכול פשוט לעבור ל-RSS פידס. טוב. אז עכשיו, מה שאנחנו יכולים לעשות היום זה חלק שני של בעצם הרצאה שהתחילה בפעם שעברה על הבטחה. פעם קודמת נגענו בהגדרות של PHP, בסביבת PHP מאובטחת, PHP INI, כל הדברים האלה, ודיברנו בעיקר על Injection Attacks, התקפות הזרקה בעברית, Cross-Site Scripting, SQL Injection, Shell Command Injection ו-Code Injection. כל מי שלא היה, המצגת תוך כמה ימים בטח תהיה באתר, ויש פה לינק גם למצגת הקודמת וגם המצגת הקודמת באתר, ויש גם וידאו ביוטיוב וכל מיני דברים. האמת שפעם קודמת ההרצאה הזאת הייתה אמורה להימשך שעה והיא לקחה איזה 3 שעות, אז נראה לי שכדאי שלא, אבל אם זה ממש מעניין אותך אתה יכול בסוף לשאול את זה. בקצרה, Cross-Site Scripting זה Injection של HTML, JavaScript ו-CSS. Shell Command Injection זה Injection של פקודות לשל, ו-PHP Code Injection זה PHP Code Injection. אוקיי? זה בקצרה. לא ניכנס לזה עכשיו. זה בקצרה, אמרת בקצרה. היום יש בעצם, היום זה הולך, אני מקווה, הולך להיות יותר קצר, הרבה יותר קצר. נושאים פחות כבדים. מה? כן, זה 2 שקופיות, ו... אני פשוט הולך לכתוב זה. היום הולך להיות קצת יותר קל, אנחנו הולכים לדבר על נושאים, אני חושב שהם קצת פחות פופולריים, אבל לא פחות מעניינים. קודם כל, סשנס, משהו, נושא חשוב מאוד מאוד ב-PHP, ואחרי סשנס אנחנו הולכים לדבר קצת על... כל מיני בעיות לוגיות נפוצות שאנשים נוטים לעשות כשהם בונים אפליקציות ווב, או באמת שזה כבר הרבה פחות קשור ספציפית ל-PHP, אלא בכלל אפליקציות ווב, כל מיני טעויות לוגיות נפוצות ואיך נמנעים מהם. ובסוף אני הולך טיפה לדבר על, הוספתי כמה טיפים כלליים וכל מיני דברים שקשורים להצפנה, אבל זה מאוד מאוד באופן בסיסי. כן. אז נושא ראשון, session attacks, הנושא הראשון שאנחנו נדבר עליו בסשנים זה hijacking. מה שאמרתי בהרצאה הקודמת, דרך אגב, לכל מי שלא היה, זה שקשה מאוד מאוד לכתוב הרצאה על הבטחה בעברית. זה ממש ממש לא מסתדר ויש הרבה מאוד מונחים שאני לא מצליח לתרגם, וחלק מאלה שהצלחתי לתרגם פשוט נראים מוזר, אז אני מתנצל מראש. אבל כל פעם שיש איזשהו מונח באנגלית, אם יש מישהו שלא מבין, פשוט תשאלו, אני אסביר. כולם פה יודעים מה זה session ב-PHP? יש מישהו שלא יודע? לא יודע. אוקיי, PHP יש לו איזה מנגנון built-in של sessions, שמה שהוא יודע לעשות בעצם זה לשמור מידע ספציפי על היוזר, בכל מיני דרכים, לשמור מידע ספציפי על היוזר, ולהעביר אותו מ-request ל-request, זאת אומרת, לדאוג שהמידע הזה יישמר מ-request ל-request ויישאר ספציפי למשתמש. זה משהו שפרוטוקול HTTP לא אמור לעשות, לא נבנה בשביל לעשות, זה מה שנקרא stateless protocol. סשנים ב-PHP בעצם נותנים לנו את האפשרות להעביר מידע של המשתמש מדף לדף, מ-request ל-request. זה ככה, בקווים כלליים. אחת הבעיות עם סשן זה שהיא, זאת אומרת, באמת בגלל שה-HTTP זה לא פרוטוקול שנבנה בשביל להיות, לדוגמה SSH, אתם עושים SSH לאיזשהו שרת, או אפילו FTP לצורך העניין, עושים לוגין,
ברגע שעשיתם לוגין, יש לכם לצורך העניין סשן פתוח עם השרת, ואתם, בעצם השרת יודע מי אתם, כי היוזר מזוהה עם TCP קונקשן אחד מסוים, והכל בסדר. זאת אומרת, אין פה איזשהו, לא יכול לבוא מישהו ולהשתלט לכם על הקונקשן, לא יודע, לא כך מומחי רשתות, אולי יש איזה דרך לעשות את זה, אבל הסיכוי שיבוא מישהו וישתלט לכם על הקונקשן, ופתאום השרת יחשוב שאתם זה הוא, או הוא זה אתם, הסיכוי הזה לא כל כך סביר. מצד שני, ב-HTTP אין דבר כזה. אתה לא עושה לוגין לסרבר ויש לך איזה קונקשן שנשאר פתוח. הסרבר לא מזהה יוזר עם איזשהו קונקשן פתוח. ולכן יש מנגנונים שהם מעל הפרוטוקול, או ממש ברמת השפה או ברמת האפליקציה, שאיתם אנחנו מזהים יוזר. הבעיה עם זה, בגלל שזה ברמת השפה, זה שאיכשהו זה הרבה יותר פגיע מבחינת אבטחה. הדוגמה אולי הכי טובה לזה זה session hijacking. בעצם מה שזה אומר זה שאני, יש לי session פתוח עם השרת, נגיד הלכתי לאמזון.com, עשיתי לוגין, עכשיו אני לוגד אין בחנות, פתאום יכול לבוא מישהו אחר ולהשתלט על הסשן שלי, זאת אומרת, זה שהוא בא והוא מתחבר לי לקונקשן, בעצם הוא גורם לשרת פתאום לחשוב שהוא זה אני. השרת פתאום חושב שהבן אדם הזה זה שחר, וכל הפרטים האישיים שלי, כל הדברים שאני יכול לעשות בתוך החשבון שלי, פתאום נגישים לו. זה מה שנקרא session hijacking. איך אפשר לעשות את זה? יש כל מיני דרכים לעשות session hijacking. דרך אגב, אתם תראו שההרצאה של היום, בניגוד להרצאה של חודש עבר, יש בה הרבה פחות חדשות טובות. בדרך כלל דברים הרבה יותר בעייתיים. קצת יותר נדירים, אבל גם יותר בעייתיים. אז איך עושים session hijacking? פעם קודמת דיברנו על XSS, cross-site scripting. למי שלא זוכר, cross-site scripting זה בעצם איזושהי יכולת, בעצם אולי אפשר להגיד היום שזה הבעיית הבטחה הכי נפוצה בערך שיש בווב. cross-site scripting בעצם אומר שמישהו יכול להזריק לתוך הדף שלי קוד HTML או JavaScript או CSS, בעצם קוד client-side, להזריק אותם לתוך הדפים שלי, ויוזרים שמקבלים את הקוד הזה, הוא בעצם גורם לבראוזר שלהם לעשות איזשהו משהו או להציג משהו שהאתר שלי לא היה אמור לעשות. בעזרת cross-site scripting, אחד הדברים שאני יכול לעשות זה להשתמש ב-JavaScript בשביל לגנוב למישהו את ה-Session ID. אולי נראה דוגמה לזה עוד מעט, זה משהו שדי קל לעשות אותו עם JavaScript. ברגע שאני גונב לאנשים את ה-Session ID שלהם, אני פשוט יכול באופן אוטומטי להשתלט להם על ה-Session. ברגע שאני... ברגע שאני יודע מה ה-Session ID שלהם, בעצם אני לא צריך שום דבר, לא את הסיסמה שלהם, לא את ה-Username שלהם, לא שום דבר, כי ברגע שיש לי את ה-Session ID, אני פשוט שולח את ה-Session ID לי הזה לסרבר. ה-Session ID זה בדרך כלל המזהה היחיד שלך מול הסרבר. אתה מגיש את ה-Session ID הזה לסרבר בקוקי או בגט פרמטר, והסרבר פשוט חושב שאתה זה הבן אדם שה-Session שלו. זו שאלה טובה מאוד. סשן, נדבר באמת שנייה על ההבדל בין סשן לקוקי, הוגיה מה שקראת. קוקי זה איזושהי תוספת לפרוטוקול HTTP, זה לא חלק מקורי של הפרוטוקול, אבל זה איזושהי תוספת שהיום היא כל כך נפוצה שהיא כמעט חלק מהפרוטוקול. הרעיון של קוקי זה שאני, הסרבר יכול לשלוח לבראוזר איזושהי פיסת מידע, והפיסת מידע הזאת נשמרת בבראוזר, ובכל ריקווסט חוזר שהבראוזר הזה ישלח לסרבר, הקוקי הזה ישלח עוד פעם. זה כאילו נשמע נורא נורא מופשט מה שאני אומר עכשיו, אבל בעצם זה נותן לי את היכולת לשתול אצל היוזר איזושהי פיסת מידע, שבכל פעם שהוא ישלח אליי בקשות אני אקבל את הפיסת מידע הזאת. זאת אומרת, לדוגמה, אני יכול לשלוח לבראוזר קוקי שאומר, הבן אדם הזה אוהב את האתר בצבע ירוק. אז כל פעם שהוא ישלח אליי בקשה, הקוקי הזה יגיד לי שהבן אדם אוהב את האתר בצבע ירוק, ואני אוכל להראות לו את האתר בצבע ירוק כל פעם שהוא חוזר אליי. בניגוד לבן אדם שאין לו את הקוקי הזה, אז אני לא ידע באיזה צבע הוא אוהב את האתר. אוקיי? זה קוקי.